שמה, היא חולה, היא רוצה בנגן, כן בנגן, היא רוצה חמישה גברים שיהפכו אותה לזנזונת, לשפחת מין אמיתית, אבל בתנאי שבאמת החבר'ה יהיו קוסונים, לא מגודלים ולא סעירים. וניתן לה טיפול היום 10,000, בהתחלה שהיא תשכב על הבטן, יצאו לה עיסוי, כמו שאתה יודע, ולאט לאט נתחיל להפשיט אותה, וחגיגה, חגיגה אמיתית.